שלום לכולם, אני מירם חודרה ואני מתקשרת וקוראת בקלפים ואני רוצה להוציא מסר לקולקטיב. סליחנים שלי, תעזרו לי להוציא מסר לקולקטיב. וואו, כל הפריסה על כסף. וואו, אני בשוק, אני פשוט בשוק. יש פה אדם שעבד מאוד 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 קשה על הכסף שלו, עבד אפילו, אני חושבת התייעץ עם אנשים מה לעשות עם הכסף, אולי פתח עסק, אולי רצה לפתוח עסק. הבן אדם הזה מאוד מאוד חשב והתייעץ וממש כאילו ממש התייעץ ודיבר עם אנשים. אני לא יודעת אם חשב או חושב, לדעתי זו סיטואציה שקורית אפילו, והוא ככה מאוד שומר על הכסף שלו ומאוד חשוב לו לשמור על הכסף שלו. זה כסף שהוא עבד מאוד מאוד קשה עליו, והוא לא רוצה להפסיד או לעשות איתו טעויות. יש לו הרבה מחשבות מה לעשות, הוא קצת בתסביכים, הוא קצת לא יודע מה לעשות לגבי זה, ואומרים זה לגבי איזו שותפות מסוימת, ואומרים לו שכרגע מייעצים לו, תחשוב על הדברים וכרגע תשמור את הכסף שלך לעצמך, מה שנקרא, ותחשוב טוב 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 לפני שאתה נכנס לשותפות הזאת, כי לא יכול לצאת לך מזה לא הכי טוב. בוא ניתן מסר מהקלפי אורקול של אליה. כמו שאומרים לך, וכאילו ממש ממש כאילו מחדדים את מה שאמרתי. יש פה הרבה מסתורין, יש פה הרבה דברים שכנראה נעשים מאחורי גבך. שים לב מה אתה הולך לעשות עם זה. יש עליך פה הגנה, אבל תחשוב טוב טוב לפני שאתה עושה משהו עם זה. בהצלחה, אור ואהבה.